דריכות. הוא מעניק לה איזשהו שי, צמיד, שרשרת. לסבא לא היה מה להעניק. הוא ניגש לסבתא, בוא נקלתי הנכבדה. נהוג להעניק משהו גשמי, אין לי מה להעניק לך. אבל אני רוצה להעניק לך משהו רוחני שילווה אותנו לאורך כל שנות חיינו. ומהי אותה מתנה? הוא בא ואמר לה שהוא רוצה להבטיח לה שבמשך כל שנות חייהם הזוגיות, כאשר ייווצר איזשהו ויכוח ביניהם, הוא מבטיח לה שהוא יהיה הראשון שיוותר לה. עם ההבטחה הזו חיו על זקנה ושיבה. לא בכדי, כשבאות הבנות להדרכת קלות ברבנויות, ועם סיפור של הסבא, שיום אחד הרב אריה לוין הלך עם רעייתו לרופא, ראה אותו מכר, אמר לו, כבוד הרב, לאיפה אתם הולכים? הולכים לרופא. מה קרה? הרגל של אשתי כואבת לנו לחוש ולהרגיש את השני. אני רוצה לאחל לכם, מור ותומר, זוגיות טובה, ויתור הדדי אחד לשני, עם כל הברכות שבעולם, אמן ואמן. מבחינת ההלכה והטקס היהודי, החופה כמעט הסתיימה, אך לבקשת הקלת מור שרוצה להעניק מתנה לבחיר ליבת תומר, ואולי להגיד לו כמה מילים. מזל טוב, אני אוהבת אותך הרבה. מבחינת ההלכה היה עליך לברך ברכת שהחיינו מספר פעמים, חידשת אישה חדשה, מעמד חדש, מרווק לנשוי, חכמים מצאו לנכון לפתור אותך ברכת שהחיינו על הטלית, ובהתכוון לפתור את כל הדברים החדשים שחידשת הערב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. גם ברגעים השמחים ביותר, אנחנו אף פעם לא שוכחים את חורבן בית המקדש וחורבן ירושלים, ולעוד זאת תכף החתן ישבור את הכוס, וממקום זה נישא תפילה למרומים, לידידת המשפחה, מזל גהוי, שלא זכתה להגיע לשמחה הזו עקב מחלתה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, בריאות איתנה, לחזור בקרוב לבריאותה התקינה, אמן ואמן. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך. כי חזק בריחי שעריך, כי חזק בריחי שעריך, ברך בנייך בקרבך, ברך בנייך בקרבך, ברך בנייך בקרבך. ידיים למעלה כולם, הללי, הללי אלוהיך ציון, הללי אלוהיך ציון. תודה רבה למור ותומר. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא יזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. I'd like to play a little game with you, a little game especially made for two. If you come closer, then I'll show you how close.
closer, closer now. Closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me, honey, honey, thrill me. Don't care even if I blow my top. Oh, honey, honey, oh, don't stop. Closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me, honey, honey, thrill me. Don't care even if I blow my top. Oh, honey, honey, oh, don't stop. So then I'll show you how. Closer, closer now. I wanna be your love light from above.
והרגשות של שנינו לא יכול